בוקר טוב, פרופסור וקסמן. בוקר טוב, אטילה. תראה, אתה היית תמיד ועודך מהפסימים יותר, זאת אומרת, הזהירים יותר, הפחות נלהבים ממה יקרה עם החיסון השלישי. כשאתה מסתכל עכשיו על המספרים, אתה, מה אתה אומר בעצם לציבור? מה אתה אומר לאנשים בממשלה גם, הבוקר הזה? בוא, אני אתקן שני דברים. אחד, אני לא חושב שהייתי פסימי, הייתי מאוד ריאלי, הערכות שלנו התבררו כנכונות לאורך כל הדרך. שתיים, אני מאוד הייתי ועדיין מאוד אופטימי בקשר לחיסון השלישי. אולי אני אגיד בכמה מילים מה המצב כרגע ומה צפוי לנו ומה כדאי לעשות. אנחנו רואים סימנים חיוביים ראשונים, יש ירידה בקצב ההתפשטות של המגפה, זמן ההכפלה של המאומתים עלה מ-10 ימים ל-15 יום לערך, וזה במידה רבה בזכות שינוי התנהגות של הציבור כתוצאה מהתו ירוק והתו הסגול. בנוסף, אנחנו רואים ירידה משמעותית בשיעור המאומתים שמגיע למצב קשה. יש ירידה מ-2.5% ל-1.5% בערך. זה בעיקר תודות לחיסון השלישי שמתברר כמאוד מאוד יעיל. הזריקה השלישית מקטינה את סיכוי ההדבקה פי 8 בערך, ובצורה דומה כנראה גם את הסיכוי להגעה למצב קשה. אז כל אלה סימנים מאוד חיוביים. יחד עם זאת, המספרים ממשיכים לעלות, מספר המאומתים ממשיך לגדול בקצב מהיר, ולכן אם לא נעצור את העלייה הזאת, אנחנו לא הסרנו את הסכנה להמשך גידול מהיר גם של החולים קשה, שכבר היום הגיעו למספר, לממדים, שמקשים מאוד על הטיפול במערך האשפוז. פרופסור וקסמן, מה שאתה אומר בעצם, אם אני מבין נכון, זה שאם קצב העלייה במאומתים ימשיך לעלות בקצב הזה, יהיה קשה מאוד לנצח את הדבר הזה? כלומר, למרות שמתחסנים, יכול להיות שיש פה איזה מין מרוץ כזה? נכון מאוד. הירידה של שיעור המאומתים שמגיעים למצב קשה, זכות הזריקה השלישית, מ-2.5% ל-1.5%, גורמת למיתון של העלייה של הקשים בהשוואה למאומתים. הדבר הזה יימשך קצת, עד שנגיע בערך לאחוז או קצת למעלה מזה של המאומתים שמגיעים למצב קשה, וברגע שנגיע להתייצבות הזאת, הקשים יחזרו לעקוף בדיוק אחרי המאומתים. אם אני אשתמש בתיאור ציורי של ראש הממשלה, אנחנו לא הגענו כנראה לפסגת הקשים, אלא לכתף בהר, ואם מספר המאומתים ימשיך לעלות בקצב מהיר, אנחנו נחזור לעלייה נוספת לפסגה הבאה. ולכן, בסופו של דבר, חייבים לצמצם את התחלואה ולהוריד את מספר המאומתים. אז רגע, אז מה עושים? מגבלות? לחזור בעצם להחליף את המגבלות, אולי מגבלות ההתקהלות? לא. אני לא מדבר על סגר בכלל, אני מדבר על מגבלות יותר, נקרא לזה, דרקוניות בעיני לא מעט אנשים. אז אני חושב שהדרך הטובה ביותר להשיג את הירידה הזאת היא להגדיל מאוד את מספר המחוסנים בזריקה השלישית. לפי המספרים שיש לנו כרגע, כמו שציינתי, הגדלה של היעילות במניעת הדבקה בפקטור 8, המשמעות של זה היא שאם נחסן 3 מיליון איש בזריקה שלישית, אנחנו נגיע ככל הנראה, יש לנו סיכוי טוב להביא לצמצום מהיר של התפשטות התחלואה. זאת אומרת, אפשר להגיע ל-R קטן מאחד, על ידי חיסון של כ3 מיליון אנשים בזריקה השלישית, והדבר הזה הוא ככל הנראה סביר יותר מאשר הניסיון להגדיל מאוד את מספר המחוסנים שלא התחסנו בכלל עד כה, וזה גם היעד שהממשלה שמה לעצמה, להגיע ל3 מיליון מחוסנים בזריקה שלישית בתחילת ספטמבר. זאת תהיה הדרך היעילה ביותר להביא לירידה מהירה של התחלואה. שזה אומר בעצם, פרופסור, אם אני מבין נכון, ואני חוזר למה שכתוב גם על המצח עכשיו, עוד לא הגענו לשיא החולים קשה, ונדמה לי שזה די תואם את מה שאומרים לנו גם בקבינט קורונה. סופרים שם סביב 900,000, כלומר, זאת תהיה נקודת היוטרן, אם תרצה. צריך להגיע למספר של איזה 900 חולים קשה, ואז זה יתחיל לרדת. אתה מסכים עם הנתון הזה? אני מסכים שאנחנו נגיע לאזור של 900, אבל אני לא בטוח שזה יתחיל לרדת. זה תלוי מאוד מה יהיה קצב הגידול של המאומתים אז. אם מספר המאומתים ימשיך לגדול כמו עכשיו, להכפיל את עצמו כל 15 יום, אז גם מספר הקשים ימשיך לעלות מעל ויכפיל את עצמו. אם מספר המאומתים אז יהיה בירידה, אז אנחנו נראה גם ירידה בקשים. וכדי שתהיה ירידה כזאת במאומתים, צריך להגיע, כמו שאמרתי,
ל3 מיליון מחוסנים בחיסון שלישי, זה יעד שאפשר בהחלט להשיג אותו, וכמו שאמרנו, היעילות של הזריקה היא מאוד גבוהה, פקטור 8 בהדבקה ומשהו דומה במניעת הגעה למצב קשה, זה טוב לכל אחד, כל מי שרשאי להתחסן, מאוד כדאי שיעשה את זה, ואני מניח שהיום גם יורידו את גיל הזכאות לגיל 30, מה שיאפשר הרחבה של מבצע החיסונים הזה. פרופסור וקסמן, אני אשאל את זה עוד פעם, בצורת אולי מכיוון אחר קצת, אבל יש חגים עכשיו, אנחנו מתקרבים לחגים. אנשים חשים אולי שבגלל החיסונים ניתן יהיה לשבת עם המשפחות, ועם הסבא והסבתא וסביב השולחן וכו'. האם זה לא מטריד אותך? כי אני טיפה מפוחד, אני אומר לעצמי, תשמע, אני לא רואה את זה, אני לא רואה את ה3 מיליון מחוסנים עד החגים. ואם אנשים ייקחו את הדין לעצמם ולא יהיו מגבלות, אנשים יעשו מה שבא להם. ואז נחזור לגל נוסף. אתה צודק לגמרי. אנחנו לא נגיע ל3 מיליון בימים הראשונים של ספטמבר. אני מקווה שנגיע ל2 מיליון, וזה כבר יעזור לנו מאוד. אבל עד שנגיע למספר הזה, חייבים מאוד להקפיד על המגבלות שהוטלו בהתנהגות במרחב הציבורי. התו הירוק, התו הסגול. אני גם הייתי מקטין את ההתקהלויות. אני חושב שכרגע מאפשרים התקהלויות גדולות הרבה יותר מדי, הייתי מבטל גם את זה. עד שנגיע ל3 מיליון ומעלה, אנחנו נצטרך לשלוט בהתפרצות באמצעות צעדים של ריחוק חברתי. אני חושב שתו ירוק ותו סגול שיופעלו עם היענות טובה של הציבור בצירוף של צמצום התקהלויות, יכולים לפתור את הבעיה. טוב, אז אתה אומר, יכול להיות ששולחן החג יכלול 30 איש או לא יכלול 30 איש. כלומר, אני תוהה, מה היית ממליץ עכשיו לראש הממשלה? לומר, חברים, התחסנו, אבל את החגים האלה תעשו אותם בצמצום או רגיל? אני מציע שנחכה עוד שבוע בערך ונראה כמה הציבור נענה למבצע החיסונים, כמה הצלחנו לבלום את התחלואה ואז לקבל החלטות. יש עוד דבר חשוב שלא הזכרת, וזה בתי הספר. כן, כמובן. פתיחת בתי הספר, אין ספק גם היא תביא להחרפה של ההתפרצות. אני שמח שהממשלה החליטה לא לפתוח את בתי הספר במתווה המסוכן של החלפת בידודים בבדיקות, אלא במתווה היותר זהיר, שלפיו מגעים של חולים מאומתים יבודדו. יחד עם זאת, אין ספק שהשיבה לכיתות תעלה את קצב ההדבקה. בקשר לזה, חשוב להזכיר אולי דבר אחד חשוב. הבדיקות המרובות שעושים לפני הכניסה לכיתות יקטינו את מספר הנשאים שמגיעים לכיתות. כן. יחד עם זה, הן לא תמנענה את ההגעה של נשאים. ולכן הדבר החשוב ביותר לעשות זה למנוע הדבקות בתוך הכיתות, בתוך בתי הספר, ואת זה אפשר לעשות באמצעים פשוטים יחסית. הקפדה על מסכות כל הזמן, עברור של הכיתות, הוצאה של תלמידים מהכיתות ועברור שלהן כל שעה וחצי, הימנעות מאכילה בחללים סגורים. יש צעדים פשוטים שאפשר לעשות שיצמצמו מאוד את הסיכון להדבקה בתוך בתי הספר ויקטינו את ההחרפה של ההתפרצות. פרופסור וקסמן, בוא נקבע דייט לשבוע הבא. פלוס מינוס באותו היום? כן, כל עוד אנחנו נפגשים כל שבוע, סימן שהמצב לא כל כך טוב, אז אני מקווה שמתישהו נפסיק. אמרת, שבוע הבא נדע יותר, אז אני רוצה לדבר איתך. כן, שבוע הבא אנחנו עוד לא נהיה במצב. המון תודה, פרופסור וקסמן.